היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני איתכם עם עוד סרטון מומלצים שמלא זמן לא יצא לי לעשות, ותכף אני הולכת לספר לכם גם למה, אבל איזה כיף שאנחנו עברנו את החג וככה חזרנו לשגרה ואפשר להמשיך ולייצר, that's it. אני מתחילה להיות ממש גרועה בלצלם פתיח לסרטון, כי מצד אחד ממש בא לי לשבת ולדבר איתכם, מצד שני אני יודעת שאני חופרת. אז למה אני לא עושה הרבה סרטונים מומלצים לאחרונה? כי אני מוצאת שפשוט אני מוצאת מוצרים שאני אוהבת and I stick with them, אני ממש נשארת איתם, ופעם הייתי כל הזמן מחפשת ומחפשת ומחליפה, ולאחרונה פשוט יש מלא מוצרים טובים, אז כאילו אני פחות מרגישה צורך בלהחליף מוצרים כל הזמן. אוקיי, אנחנו הולכים להתחיל בטיפוח. אולי ראיתם בבלוג, הזמנתי דברים מקולט ביוטי ואמרתי שאני אנסה את ה-IT Cosmetics Bye Bye Makeup 3-in-1 Makeup Melting Cleansing Balm. וואו, יש כתוב על זה כל כך הרבה. Skin Softening Serum Concentrate. אם אתם לא יודעים מה זה Cleansing Balm, אז הנה הזמן שלי לשנות לכם את החיים. אני כבר לפחות 5 שנים לא מסירה את האיפור שלי עם מסיר איפור רגיל, זה נראה לי כל כך מיושן, כל כך לא אפקטיבי, זה לא באמת מסיר טוב את האיפור שלנו, תמיד אנחנו נשארים עם שאריות. אז איך כן מסירים איפור טוב? Cleansing Balms. זה מוצרים שבעצם הם על בסיס שומני, אבל זה לא מגיע בשמן, כי אני פחות אוהבת את אלה שהם עם שמן, כאילו בעיניים, כזה שמן נכנס בעיניים, וזה אז עושה כמו עננות כזאת בעיניים. אז אני אוהבת כאלה שמגיעים מוצקים, זה מאוד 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 רך, קצת כמו שעבה רכה כזו, לוקחים את זה יבש על אצבעות, מעשים את זה על הפנים, ובעצם מה שזה עושה זה שהשמנים שפה לאט לאט מפרקים את כל האיפור, אפשר אפילו גם על הריסים, על עודמים מאוד עמידים, זה ממש מסיר את הכל נהדר. אחרי זה אני שוטפת את זה ומורידה את זה עם מגבת קטנה, לחה, רטובה, ואחר כך אני שוטפת את הפנים עם סבון הפנים שלי. זאת הדרך הכי הכי עדינה להסיר איפור, כי אני יכולה ממש עדינות עם האצבעות ולא ממש למשוך ולעשות שוב ושוב. בגלל שזה ספציפית, גם יש בו את הסרום הלחוטי הזה, אם משאירים את זה הרבה זמן על הפנים או שעושים עיסוי תוך כדי, זה גם ממש מעניק לחות לפנים ועושה את הפנים סופר סופר רכות. באופן כללי אני מאוד אוהבת את הקונספט של cleansing balms באופן כללי, אבל יש כאלה שגם לא ממש טובים. יש כאלה שצריך ממש להסיר אותם שוב ושוב ושוב עם המגבת. כאילו בסוף זה מרגיש שיש שכבה של שומן על הפנים, אז לא כולם טובים. זה מעולה. ממש גיליתי את זה החודש, אז רציתי להמליץ לכם, הוא ממש טוב. הזמנתי את שלי מקולט ביוטי, אבל כמובן שמכל אתר שמוכר IT Cosmetics אפשר להזמין. יש לי סדרת טיפוח שאני רוצה להמליץ עליו, שלחו לי את זה להתנסות, ויכול להיות שבהמשך אני עוד אעשה משהו, איזשהו שיתוף פעולה איתם, אבל כרגע אני רק רוצה להמליץ על זה, כי באמת מהמקום הכי אותנטי אני התאהבתי בסדרה הזאת. זה סדרה של אהבה שקוראים לזה פרטינול, כאילו פי רטינול, פרטינול. זה בעצם סרום קרם לפנים, ויש גם קרם עיניים בסדרה. מעבר לזה שזה מגיע באריזה כל כך יפה והקופסה מהממת, בעצם מה שמיוחד בזה, אין בזה רטינול, אבל יש בזה דברים ש... precursors, איך אומרים? דברים שבעצם גורמים לאור שלנו לייצר את הרטינול. זאת אומרת, או יותר נכון שתהליכים ליצירת רטינול קורים אחרי שאנחנו מניחים את זה על הפנים. אני מקווה שזה הגיוני מה שאמרתי עכשיו. אבל אם אולי אתם לא יודעים קצת על רטינול, אז רטינול בעצם מגיע מ... זה סוג של ויטמין A. ויש... לא נגזרות, אבל precursors, נכון, כאילו נגזרת זה אחרי דברים לפני, מקדמים אולי המילה, לרטינול, לויטמין A, ואחד מהם זה בטא קרוטן. אז היום אני ממש מבינה את זה מהעולמות שלי של הלימודי תזונה שאני לומדת. בגלל זה, אגב, התכשיר עצמו הוא כתום, כי נגיד גם בטא קרוטן זה מה שיש בבטטה או בגזר. בקיצור, הבטא קרוטן שיש כאן, זה, הם הפיקו את זה מעצה ממש מגניבה. הצמח היחיד שמצליח לשרוד בים המלח, שזה נורא נורא מגניב.
as is, אבל אני אשים את זה רגע בצד. בית הקרוטן שיש בזה נספג באור ואז גורם לתהליכים של דומים לרטינול באור לקרות, כאילו אנחנו רטינול. אבל מה היתרון בעצם של סדרה כזאת? קודם כל, זה לא עושה את האור סופר סופר רגיש לשמש כמו רטינול. אפשר להשתמש בזה בהיריון, מה שברטינול אי אפשר. והרבה פעמים רטינול בפני עצמו, למרות שהוא עושה דברים נהדרים לאור, הוא נורא נורא אגרסיבי, ולכן אנשים שיש להם אור קצת יותר רגיש או עדין לא יכולים להשתמש ברטינול, או שהם סובלים מכילופים ואדמומיות ודברים כאלה. אז אני ממש משלבת את הסדרה הזו לתוך השגרה שלי. אתם יכולים לראות, אני חושבת שכבר סיימתי חצי מהבקבוק של הסרום, גם של העיניים, ואתם יכולים לראות שבערך חצי מהקרם. ממש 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 נהנית מהתוצאות. אתם יכולים לראות ש יש לי גלו מהמם על הפנים שלי. היום בבוקר הנחתי את הסרום, ואחרי זה אני תמיד מחדירה את זה עם הרולר שלי, שאגב חזר למלאי. אני יודעת שהרבה זמן לא דיברתי על הרולר שלי, בגלל שלא היה אותו, לא היה אותו במלאי, אז לא רציתי כאילו להדליק אתכם על משהו שלא היה במלאי. האם יש הבדלים בין האבנים? אז כן, אם אתם מאמינים באנרגיות שיש בכל אבן, אז בכל אבן יש בעצם אנרגיות קצת שונות, ולכן לרולר שלי אני בחרתי ב-Rose Quartz, שמדבר על אהבה עצמית וכולי. אז מעבר לדברים הטובים, יפ, סורי, הגיע שליח, story of my life. אז איפה הייתי? כן, רולר. אני לא רוצה לחפור יותר מדי על הרולר, אבל אם אתם לא יודעים מה הרולר הזה עושה, הוא בעצם מזרים את הדם, הוא עושה ניקוז של הלימפות, משתמשים בזה כלפי מעלה והחוצה. אז אני כזה מניחת סרום, עושה את הדבר הזה בבוקר ובערב. אתם רואים, זה פשוט נותן גלו מטורף, הרולר הזה. אוי, זה גם נעים כשזה קר. הצד הקטן זה לנפיחויות מתחת לעיניים, ושואלים אותי כל הזמן אם זה באמת עושה משהו. תקשיבו, זה באמת עושה משהו. אני לא המצאתי את הדבר הזה, אוקיי? מן הסתם, זה משהו שכבר אלפי שנים בתרבות הסינית משתמשים בזה, גם בגואשות. אני אישית פחות התחברתי לגואשה, כי זה מרגיש לי קצת יותר אגרסיבי וגם קצת יותר מסובך לשימוש עצמי. אבל יש בו יתרונות אדירות. אם אתם משתמשות בגואשה, מדהים, מעולה. אני פשוט אישית פחות התחברתי, ולכן אני הוצאתי רק את הרולר, כי מרגיש לי שיש משהו הרבה יותר קל ואינטואיטיבי עם כאילו מה עושים עם רולר, לעומת עם הגואשה. That's the roller. 125 שקל, נמכר באתר שלי, חזר למלאי. אז זה הסרום, ואז גם הקרם עיניים, כאילו אני אראה לכם, האפליקטור מגיע ככה, אפשר או ישירות, או אני ספציפית אוהבת עם האצבע. פשוט מרגיש לי שאפשר להיות יותר עדינים עם האצבע. תמיד שאתם מניחות גם קרם עיניים, תשתמשו בה רינג פינגר, כי ככה אתם לא יכולות להפעיל יותר מדי לחץ באזור הזה. אני אפילו עם הקרם הזה יכולה לעלות טיפה על האזור הזה, לא יקרה כלום. וזה גם בשורה, אגב, שכאילו אי אפשר להניח רטינול סביב העיניים. והנה, יש כאן תכשיר שעושה אפקט כמו רטינול שאפשר לשים סביב העיניים. אז אני מאוד מאוד אוהבת, וגם המרקמים טובים. והקרם לפנים, אז זה מגיע עם ספטולה קטנה, עם כפית קטנה כזו, אז אני לא אדחוף עכשיו את האצבעות שלי פנימה. אבל גם מרקם מהמם, נספג בקלות. אני פשוט נורא נורא אוהבת את הסדרה. אז יכול להיות שיצא לכם לראות איזשהו שיתוף פעולה שלי איתם בהמשך, אבל רציתי בינתיים להמליץ בעצמי. לפני. אפרופו שיתופי פעולה, אז התחלתי לעשות שיתוף פעולה גם עם המותג Moroccan Oil, ו-Moroccan Oil זה מותג שמבחינת השמפויים, כאילו סיפור מצחיק, אבל אח שלי מכיר את האנשים שהמציאו את Moroccan Oil, והם בעצם מכרו את זה לחברה אחרת. אז Moroccan Oil חברה ישראלית, אם אתם לא יודעים, זה ממש מיוצר כאן בארץ, ואני באמת מהתיכון השתמשתי ב-Moroccan Oil, וההיכרות הראשונית שלי היה דרך אח שלי בכלל. ובאמת השתמשתי בזה שנים, ואני לא יודעת למה כשהגעתי לארץ התחלתי להתנסות בדברים אחרים, וכאילו שכחתי מזה בגדול. וממש שמחתי כי Moroccan Oil כאן בארץ פנו אליי לעשות שיתוף פעולה, ואמרתי, אתם יודעים מה? כן, מלא זמן לא שיחקתי ולא נגעתי במוצרים שלכם, אולי דברים השתנו, שלחו לי קודם שאני אבדוק אותם, שלחו לי אותם, בדקתי אותם, ראיתי שזה אותם דברים שתמיד אהבתי,
וכן, אז התחלתי כזה שיתוף פעולה איתם, אבל בלי קשר לזה, הם שלחו לי את המוצר הזה במסגרת השיתוף פעולה, ופשוט התאהבתי במוצר, הוא מדהים. זה ה-All-in-One Leave-In Conditioner, זה מוצר שלא היה קיים כשאני הייתי בתיכון, אז לא הכרתי אותו, הוא חדש לי. אני חושבת שהוא גם מוצר חדש באופן כללי. אני אוהבת Leave-In Conditioners, זה בעצם מרכך שמשאירים ללא שטיפה בשיער, ובאופן כללי זה משהו שאני מאוד מאוד אוהבת, אבל גם פה, כמו שאמרתי עם הקלנזינג בלם, לא כולם אני אוהבת. באופן כללי, Leave-In Conditioner משאיר את השיער רך, נעים, הוא עוזר להתיר קשרים, הוא מגן על חום הרבה פעמים, אבל לא כולם עושים את הכל, ולפעמים ה-Leave-In Conditioner יכול להיות קצת שמנוני, ואז זה גורם לזה שאני צריכה לחפוף בתדירות יותר גבוהה. כי בעצם אני מורחת הרבה שמנים ודברים כאלה בשיער. פה זה לא קורה. וזה מה שממש ממש ממש אהבתי במוצר הזה. קודם כל הריח שלו מדהים כל פעם שאני משתמשת בו, כמו כל הסדרה של Moroccan Oil, אז תמיד אנשים סביבי כזה מריחים לי את השיער ואומרים לי, וואו, your hair smells great. אבל מעבר לזה, באמת, אני שמה את זה, השיער שלי נשאר רך, נעים, עם ברק, וכתוב פה כאילו, instantly detangles 72-hour softness. וזה פשוט נכון, 72-hour softness. השיער רך ונעים למשך כל כך הרבה זמן. אתם יודעים מה עכשיו קלטתי? הרגע, ממש. שכתוב על הבקבוק בסד. Oh my god, that's so cool. רגע, רגע. אתם קולטים את זה? Yeah! זה כאילו מיוצר בישראל. כתוב זה בסד. So cool. אבל זה מותג בינלאומי לכל דבר ונמכר בכל המספרות והסלונים בכל העולם ו... איזה קטע, כתוב איזה בוסד. כן, לאחרונה כאילו, אני ממש במלא good hair days, הבייבי ליס שלי מסתדר טוב, השיער מרגיש נעים, ואני לא צריכה לחפוף בתדירות גבוהה יותר, אז פשוט הבנתי שאני מאוהבת בדבר הזה. Really, really love it. אז עכשיו לכמה מוצרי איפור, או בין לבין, הנווה המן post-shave balm, גם דיברתי על זה בסרטון פריימרים שלי, וכאילו נזכרתי בזה, וחזרתי להשתמש בזה, ואו מי גאד, אין לי מה להגיד, זה פשוט הפריימר הכי טוב שיש. אני צריכה פחות פודרה, אני פחות שומנונית, אני פחות מבריקה, המייקאפ מרזיק הרבה יותר זמן, הוא פשוט נתפס טוב לפנים, I love this. זה באמת, באמת, באמת אחד הפריימרים הכי טובים שיש. זה מדהים. אני חושבת שכבר יצא לי להמליץ על זה, אבל גם בהזמנה האחרונה שלי של Cult Beauty, הזמנתי את ה-Magic Foundation של Charlotte Tilbury, והזמנתי את זה בגוון שסוף סוף מדויק עבורי, אז אני בגוון 3. בחודשיים האחרונים אני כזה עושה כל מיני ניסיונות עם מלא מייקאפים, וכל דבר כזה טוב, אבל לא בול, זה לא כאילו that's the makeup, אבל, or foundation I should say, אבל זה זה, עבורי זה כאילו אחד המייקאפים האהובים עליי, גם אני חזרתי להשתמש במייקאפ האהוב עליי של CoverGirl, שאם אתם איתי הרבה זמן אתם יודעים שאני מתה עליו, אבל this is better, this is better. הוא עולה פי 6, אבל הוא יותר טוב. אני רוצה להכיר לכם קונסילר שממש ממש ממש התאהבתי בו, זה לא דבר חדש, אבל משום מה לקח לי כל כך הרבה שנים לנסות אותו, זה בוינג קייקלס קונסילר של בנפיט, ואם יצא לכם לנסות אותו, אני בטוחה שאתם אוהבות אותו, תרשמו לי כאן בתגובות, תגידו לי אם גם אתם אוהבים את הקונסילר הזה. לקחתי גוון מספר 3, והגוון טוב לי, ואני מאוד מאוד אוהבת את הפורמולה, באמת יש לזה full coverage, אפליקטור ככה מאוד סטנדרטי, מאוד קל לשימוש. הוא באמת קייקלס, הוא פחות קייקי מהשייפ טייפ וכל מיני אחרים, אבל באמת נותן פול קוורג' ואני מאוד מאוד אוהבת אותו. והמוצר האחרון שאני אמליץ עליו, וגם זה אני לא זוכרת אם יצא לי להמליץ עליו בעבר, אבל אני אגיד את זה כאן בסרטון, זה ה-Eyebrows Big Boost Fiber Gel של MAC. וואו, פשוט ג'ל הגבות מושלם, ממש. הגוון מושלם לי, הוא נותן כזה בושינס ונפח, אני אוהבת אותו. ממש, כאילו, גם eyebrow gel זה כאילו מסוג הדברים שאו שזה ממש גרוע או שזה ממש טוב, וזה מבין הממש טובים. אלו המומלצים שלי להפעם, מקווה שנהנתם מהסרטון, אנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. Love you guys, bye.